אני חשבתי שהכוחות של צופן איב אמורים להיות טובים. אני חושב שהם מעמידים פנים. אני לא יודע, חבל שלא קיבלנו חוברת הדרכה או משהו כזה. אתה צודק. אני אומר לך, אנוביאס הוא החזק ביותר שיש עכשיו. הוא מעולה. כן, זוכר איך הוא הציל את כולם מההתקפה של מקטוגן? יש לו אומץ. אני לא יודעת, אני חושבת שסלון ממש מדליקה. כן, היא הופעה וקשוחה, היא הטובה ביותר. כולכם מטורפים לגמרי. דן ודרגו הרבה יותר טובים מהליצנים האלה. אין סיכוי. לדעתי הם כבר גמרו את הקריירה שלהם מזמן. תגידו מה שאתם רוצים, אבל השניים האלה יודעים להילחם יחד. אף אחד לא עבר את מה שהם עברו. יש ביניהם קשר ממש מיוחד. מה? אם זה ככה, איפה הם היו כשחבר שלהם מרוצ'ו היה בצרה? איך אתה מסביר את זה, נועה? בטח הייתה להם סיבה טובה לא להיות שם, אחרת הם היו מופיעים. מה שתגיד, אחי. לי נראה שדן חשב שהוא מגניב מדי כדי להתערב. אתה ממש טועה! דן ודרגו לא ישאירו חבר במצב הזה! זה ברור לך? בסדר, אתה יכול להירגע. בואו נלך למקום המפגש. בסדר, חבר'ה? יופי! כן, בוא! הם ממש לא יודעים על מה הם מדברים! אין לוחמים כמו דן ודרגו! אנוביאס! שמעתי שאתה מדבר עליי, לא יפה. אז אולי תואי להגיד לי את זה בפנים? אני... קדימה, אני רוצה לשמוע! אבל רק אמרתי ש... אני יותר מעדיף את דן ודרגו, זה הכל! תרגע, ילד. אני אוהב את הסגנון שלך. באמת? תודה. אני דווקא מכבד בחורים עם דעה משלהם שלא נכנעים בקלות ללחץ חברתי. כן? אולי יום אחד גם אני אצליח לזכות בהערצה שלך. מה קורה, חבר'ה? אמרתי לכם, אני צריך לעזור לאימא שלי. אם יש משהו שמטריד אתכם, ספרו לנו, אנחנו חברים. כן, נכון, אבל באמת. הכל טוב, אין שום סיבה לדאוג, באמת. היי, איזה צירוף מקרי מעניין, הלוחמים. היי, אתה לא רואה שזאת שיחה פרטית, דילן? תעשה טובה, עוף מכאן. לא יפה לדבר ככה, תרגע. רציתי לעזור לך, להחזיר קצת אהבה למעריצים שלך. מה? מה?